woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. ליאנצ'יקה יקרה, הנה את מתחתנת, איזה כיף. אני מאחלת לך ולקיריל שתאהבו אחד את השני ותחיו הרבה מאוד שנים ביחד ותחוו הרבה דברים שמחים בדרך. את חברה מדהימה, אני ממש שמחה שזכיתי להיות ברגע כזה משמעותי בחייך. אני אוהבת אותך המון. נשיקות, בהצלחה. ליאנוש, אני מתרגשת ולא מאמינה שאת נפרדת מהרווקות ומתחילה תקופה חדשה ומשמעותית מאוד בחייך. הרגע הזה הגיע כל כך מהר, והנה את תכף מתחת לחופה. אני בטוחה שיום החתונה שלך יהיה בדיוק כפי שתכננת וכפי שחלמת שיהיה. יום מושלם, יום של אושר גדול, של התרגשות עצומה ושל כיף. אני כל כך שמחה בשמחתך ומאחלת לך ולקיריל אינסוף שנים של אושר ושמחה. שנים של אהבה וזוגיות טובה וגם קטנטנים חמודים שהצטרפו למשפחה החדשה. מאחלת לך באהבה גדולה את כל הטוב שאפשר. אוהבת אותך ליאנוש, חברה היקרה שלי ואהובה. היי לנה. אז מריאנה ביקשה שאני אברך אותך, וזה קצת קשה, כי קצת קשה לדמיין באמת את החתונה שזה כבר פה, וקשה לעשות את זה ככה מראש, אבל אני אעשה בכל זאת. ומה שרציתי להגיד לך זה שקודם כל אני ממש שמחה שהכרתי אותך. את מאוד מאוד חשובה לי, ובעיקר אני שמחה שהחברות בינינו ככה נצטה שוב וגילינו אחת את השנייה עוד פעם בזכות הטכניון. אני חושבת שזה דבר ממש גדול, ואת יקרה לי בעיקר כי את בן אדם מאוד מאוד מיוחד, ואת חברה מדהימה, מאוד נאמנה, ואפשר לסמוך עלייך תמיד וזה דבר מדהים. ואת גם סוג של משפחה בשבילי, ואני חושבת שזה חשוב. ומה שרציתי לאחל לך זה שתהיי המון ממש מאושרת, ואני חושבת שקיריל ממש טוב לך, והזוגיות ביניכם ממש טובה ויפה ובריאה ומעוררת השראה, ואני ממש שמחה שאתם מתחתנים, כי אני חושבת שזה דבר טוב שאתם שמחים אחד את השני, ואני חושבת שהבית שלכם יהיה מואר וחם ומזמין ויפה וכמו שהוא עכשיו. אבל הלוואי שזה תמיד ימשיך להיות ככה, שתמיד ימשיך להיות לך סלע ומשהו שמחזיק אותך ומשהו, מקום חם ומלא בשלום לחזור אליו, שזה הדבר הכי חשוב. וזהו, והלוואי רק שיהיה לכם ביחד המון טוב, ושיהיה לך טוב בלי קשר, ואני ממש אוהבת אותך וממש שמחה להיות כאן איתך ולהיות חלק מהשמחה שלך, ומקווה שזה תמיד יהיה ככה. מזל טוב. ילנה מקסימה שלי, חתונה מתקרבת ואת חוגגת את הזמן שנותר לך בתור רווקה. אני מאחלת לך שהחתונה שלך והיום שלך יהיו בדיוק כמו שתכננת, חתונה מהאגדות, לפרטי פרטים כמו שאת מתכננת כבר כל כך הרבה זמן, ושהזוגיות עם קיריל תמשיך ללבלב ולפרוח, שתמיד תהיו שם אחד בשביל השנייה, שתאהבו, תעזרו אחד לשני, תתמכו אחד בשני בדיוק כמו שאתם עושים עכשיו. מאחלת לכם שתמשיכו לפרוח ביחד, וזהו, ושתמיד תאהבו, ובקרוב ילדים קטנטנים וחמודים. מתחייבת לעשות בייביסיטר. אוהבת מלא מזל טוב. Job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me too.
אני רציתי לאחל לכם המון המון מזל טוב. אוטוטו כבר אנחנו מתרגשים להיות בחתונה שלכם מתחת לחופה. אז אני ככה רציתי לאחל לכם כמה דברים, שיהיה לכם ממש ממש כיף ביחד. תהיו חברים טובים, תאהבו אחד את השני, כבוד זה די חשוב. וזהו, כל השאר כבר יגיע, אתם לא יום יומיים ביחד, אתם יודעים להקל אחד את השני, להכיל אחד את השני, מכירים ממש טוב. וזהו, שיהיה לכם המון המון מזל טוב. אנחנו נשמח להיות שמה עוד שבועיים ולרקוד איתכם ולשמוח איתכם ולהתרגש איתכם. אז ניפגש. היוש! היי, מה את עושה פה? זה הבית שלי. נכון. יואו, מיכל, את יודעת שאלנה מתחתנת? די. באמת? את רוצה לשיר איך השיר? אני שמחה? כן, אפשר לשיר. יאללה, 3, 4, והיום יום הולדת, היום לא, יום... לא, מיכל. למה? זה לא השיר הזה. את רוצה לשיר לה כזה... את יכולה לעשות לה... אנחנו אשכנזים. לא. אולי טיטניק. זה עצוב. עצוב מדי. תגידי, מה עושים עם האוכל של המסיבת רווקות? תראי, חשבתי על מלא קונספטים, אבל בלי בצל. כאילו, אסור שיהיה בצל. אז יש לי רעיון. לא, בצל את מתכוונת שהוא מטוגן או מבושל. כן, רק טרי אוהבת. אוקיי, אז אנחנו נעשה מין כזה שלט על כל דבר שיש בו בצל, ונשים כזה דגל אדום בצל. אין כניסה לבצל. אוקיי, סבבה. אז את רוצה שנברך אותה משהו? נראה לי שזה יהיה קיץ'. בואי כבר נברך אותה במסיבת רווקות או משהו. טוב. בסדר? היא לא תתאכזב, נכון? לא, הכל יהיה בסדר. טוב, מיכל, זה לא יצא טוב. זה יצא מעולה. לא.